שלום לכולם, לי קוראים רווית ואני מורה למתמטיקה. אתם מוזמנים להצטרף אליי היום לשיעור בנושא הממוצע. יכול להיות שחלקכם כבר למדתם על ממוצע וחלקכם עדיין לא, אבל זה לא נורא. השיעור יתאים לכולם. מה נעשה בשיעור? אנחנו נראה היכן מופיע המושג ממוצע בחיי היום-יום. אנחנו נמצא קשר בין פומלות, משפחה וממוצע. אני מבטיחה לכם. נסכם את השיעור ובסופו אתם תקבלו משימה לתרגול. במהלך השיעור אתם תידרשו להשתמש במחברת ובכלי כתיבה. אז מי שעדיין לא הכין, זה הזמן, קחו כמה שניות, רוצו מהר מהר, הביאו מחברת, כלי כתיבה, ואנחנו מתחילים. תסתכלו בתמונה שמופיעה על המסך. תקראו את המשפטים השונים, אתן לכם כמה שניות ככה לקרוא את המשפט שמופיע ליד כל אחד מהאיורים. קוראים, לא לעבור על כולם. מה שאנחנו בעצם רואים זה שהמילה ממוצע מופיעה בכל מקום פה, בכל אחד מהמשפטים. אלא רק מספר קטן של דוגמאות. אם אתם תפתחו עיתון, תסתכלו באינטרנט בחדשות, בכל מיני כתבות, אתם בטח תמצאו עוד הרבה מקומות שבהם המילה ממוצע מופיעה. אבל מה זה בכלל אומר? כתוב לנו כאן שישראלים בוגרים הולכים 5,33 צעדים בממוצע ביום. אבל במד הצעדים שלי כתוב שאתמול הלכתי 8,000 צעדים. איך זה יכול להיות? זמן הצפייה הממוצע של ישראלים בטלוויזיה הוא 3 שעות ו-44 דקות ביום אחד. אז רגע, אם הזמן הזה נגמר כשהם באמצע תוכנית, מה הם עושים? הם מכבים אותה? בתשע"ו מספר התלמידים הממוצע בכיתה היה 27, אבל בכיתה שאני לימדתי באותה שנה היו 32 תלמידים. איך זה יכול להיות? זה מעניין. כדאי שאנחנו נבין כולנו טוב יותר מהו בכלל ממוצע. וכדי לעשות זאת, אנחנו נכיר שלוש משפחות. משפחת גרופשטיין, משפחת זיידנר ומשפחת חזני. אז אחרי חורף שופע גשמים שהיה לנו, הפרדס ליד הבית שלהם היה עמוס בפומלות. בעל הפרדס הזמין את התושבים שבסביבה לקטיף של פומלות. שלוש המשפחות יצאו לקטיף, ולפניכם דיאגרמות שמציגות את מספר הפומלות שכתב כל אחד מהילדים של שלושת המשפחות. שלוש משפחות, שלוש דיאגרמות. עכשיו בואו נוודא שאנחנו כולנו יודעים לקרוא את הנתונים נכון. תסתכלו על הדיאגרמה של משפחת גרופשטיין. כמה ילדים, יש גרופ... סליחה. כמה ילדים יש במשפחת גרופשטיין? נכון, שלושה ילדים. קוראים להם דניאל, נועה ועידו. כמה פומלות כתב מתן חזני? נכון, שש פומלות. איזה ילד, מהילדים של כל המשפחות, כתב הכי הרבה פומלות? נכון? מעולה, מור חזני. היא כתבה שבע פומלות. במשפחת גרובשטיין, תסתכלו רגע, בכמה גדול מספר הפומלות שכתבה דניאל ממספר הפומלות שכתב עידו. נכון? הוא גדול בשתיים. עכשיו קחו לכם איזה דקה-שתיים ותחשבו כמה פומלות בסך הכל כתבה כל אחת מהמשפחות. בכל אחת מהדיאגרמות יש לכם את הנתונים של כל משפחה בנפרד, כמה כל אחד מהילדים כתב, ומה שאתם צריכים לעשות זה לחשב כמה כל המשפחה כולה ביחד כתבה. כמה פומלות משפחת גרופשטיין כתבה, כמה פומלות משפחת זיידנר כתבה, וכמה פומלות משפחת חזני כתבה. כל בני המשפחה כולם. למעשה זה לא כל בני המשפחה, זה רק הילדים. הדיאגרמה מציגה לנו רק את הילדים. בואו נראה את התוצאות. אז משפחת גרובשטיין, בשל... הילדים של משפחת גרובשטיין כתבו בסך הכל 12 פומלות, הילדים של משפחת זיידנר כתבו 16 פומלות, והילדים של משפחת חזני כתבו 15 פומלות. עכשיו נשאלת השאלה, מי היא המשפחה החרוצה ביותר בקטיף הפומלות? האם זאת משפחת זיידנר? כי שם כתבו הכי הרבה פומלות? אבל רגע, יש שם גם את מספר הילדים הגדול ביותר, אז זה לא, לא כל כך הוגן. אולי משפחת חזני? שם נמצאת מור, ומור הרי כתבה את מספר הפומלות הגדול ביותר מבין כל הילדים. רגע, גם זה לא מסתדר לי, כי בעצם שקד גם שייכת למשפחת חזני, והיא כתפה את מספר הפומלות הקטן ביותר. אז מה נעשה? איך אנחנו יכולים לדעת? יש איזושהי דרך להשוואה שהיא לא תלויה במספר הילדים במשפחה? אנחנו עוד מעט נחזור לשאלה הזאת. בינתיים יש לדניאל ממשפחת גרופשטיין איזשהו רעיון. בואו נסתכל עוד פעם בדיאגרמה של משפחת גרופשטיין. דניאל מציעה לתת פומלה אחת משלה לעידו, כך שלכל הילדים במשפחה יהיה את אותו מספר של פומלות. אם באמת דניאל מעבירה פומלה אחת ממנה, לידו, כמה פומלות יהיו לכל ילד? נכון, ארבע פומלות. הילדים של משפחת חזני החליטו גם הם שהם מעבירים ביניהם פומלות ככה שיהיה מספר שווה של פומלות לכל ילד. אז כמה פומלות יהיו לכל ילד אחרי שהם יחלקו אותם ביניהם שווה בשווה? קחו לכם דקה ונסו לענות. כמו שדניאל העבירה ממנה. לידו נסו אתם גם להעביר את הפומלות בין הילדים, ככה שנגיע למצב שלכולם יהיו, יהיה את אותו מספר של פומלות. אוקיי, okay, בואו נראה מה האפשרויות. אם מור, שלה יש הכי הרבה, תעביר לשקד. שתי פומלות, ומתן יעביר לה פומלה אחת, אז יהיו חמש פומלות לכל ילד. אנחנו רואים באפור את מספר הפומלות שבעצם מור ומתן העבירו לשקד, ככה שקיבלנו חמש פומלות לכל אחד מהילדים. המספר הזה שקיבלנו, החמש הזה שקיבלנו, הוא מספר הפומלות הממוצע לילד במשפחת חזני. עכשיו תשימו לב, אף אחד מהילדים במשפחת חזני לא באמת כתב חמש פומלות. הממוצע בעצם מתאר מה היה קורה אם הם היו מחלקים את הפומלות שווה בשווה. בואו נסתכל עוד פעם על שלושת המשפחות. הקו הוורוד שנמצא על הדיאגרמות מייצג את הממוצע, כלומר את מספר הפומלות שהיה כל ילד מקבל אילו היו מחלקים את הפומלות שווה בשווה בין כולם. במקרה של משפחת זיידנר, לכל הילדים יש את אותו מספר פומלות, ארבע פומלות לכל ילד, גם בלי להעביר מאחד לשני, ולכן זהו המספר הממוצע. אצל משפחת גרובשטיין, כל ילד כתב מספר אחר של פומלות, אבל מספר הפומלות הממוצע הוא גם ארבע. ואצל משפחת חזני, לו היו מחלקים את הפומלות שווה בשווה בין שלושת הילדים, כל ילד היה מקבל חמש פומלות. אז מה אתם אומרים? מי לדעתכם המשפחה החרוצה ביותר? יש לכם תשובה? כנראה שמשפחת חזני, כי אם אנחנו מחלקים ומוצאים את הממוצע, למשפחת חזני הממוצע הגבוה ביותר, והוא חמש פומלות לילד. בואו נראה דוגמה נוספת. גם משפחת גלילי יצאה לקטיף, אבל הפעם היא יצאה לקטיף של קלמנטינות בפרדס. זאת הדיאגרמה שמתארת את מספר הקלמנטינות שכתב כל ילד במשפחה. עכשיו השאלה, מה מספר הקלמנטינות הממוצע לילד במשפחת גלילי? אנחנו יכולים, כמו שעשינו קודם, כמו עם, הפומליות, עם הפומלות, סליחה, אנחנו יכולים להעביר קלמנטינות מאחד לשני עד שלכולם יהיה את אותו מספר של קלמנטינות. אבל זה כבר מתחיל להיות לא כל כך פשוט, יש לנו כבר קצת מספרים גבוהים יותר, כמויות גדולות יותר, ואם נלך בכלל על איזשהו נושא שיש בו כמויות הרבה יותר גדולות במספרים הרבה יותר גדולים, חייבים למצוא איזושהי דרך אחרת. אולי יש לנו איזושהי דרך נוספת לגלות כמה קלמנטינות יהיו לכל ילד, אם נחלק את אותן הקלמנטינות שווה בשווה. אפשר לבדוק קודם כמה קלמנטינות כתבו בני משפחת גלילי בסך הכל. אז אנחנו נחבר. שיר כתבה 11 קלמנטינות, ועוד נדב שכתב 5 קלמנטינות, ועוד עינב שכתבה 16 קלמנטינות, ובועז שכתב 8 קלמנטינות. סך הכל ילדי משפחת גלילי כתבו 40 קלמנטינות. אז אם נחלק אותם שווה בשווה בין 4 את הילדים במשפחה, לכל ילד יהיו 10 קלמנטינות. כי 40 לחלק ל-4 שווה 10. מספר הקלמנטינות הממוצע לילד במשפחת גלילי הוא 10. אפשר לסמן את הממוצע בדיאגרמה בקו, הקו הוורוד שמופיע, כמו שראינו בדיאגרמות הקודמות. שימו לב שמספר הקלמנטינות מעל הקו שווה בדיוק למספר המשבצות בלי הקלמנטינות שנמצאות מתחת לקו. אז מה למדנו עד עכשיו? גילינו שכדי לחשב ממוצע של כמה מספרים, אנחנו יכולים לחשב את הסכום של כל המספרים, ולחטלק אותו במספר המספרים. בואו נראה דוגמה נוספת, לא קשורה לפירות הדר. יש לנו את כרמל. כרמל משחק כדורסל. בדיאגרמה פה ובטבלה מוצגים מספרי הנקודות שצבר כרמל בכל אחד מהמשחקים בח... באיזשהו חודש של משחק בשנת 2019. עכשיו אנחנו רוצים למצוא מה היה הניקוד הממוצע של כרמל לחודש באותה שנה. כדי לחשב את ממוצע הנקודות של כרמל בשנת 2019, אנחנו נמצא קודם כל את סכום הנקודות של כרמל בש... בשנת 2019, ואז נחלק למספר המספרים, שזה בעצם מספר המשחקים, כשמספר המשחקים הוא 4. בואו נראה. אז אם נחשב את כל הנקודות בשל... בארבעת המשחקים, סליחה, הוא צבר 3, 4, 8 ו-5 נקודות, נחשב אותם ביחד, נחבר את הסכום של כל הנקודות. קיבלנו 20 נקודות, נחלק את סך כל 20 הנקודות לארבעה משחקים ונקבל חמש. ממוצע הנקודות למשחק של כרמל בשנת 2019 הוא חמש. אפשר לראות את זה גם בדיאגרמה אם אנחנו נעביר משבצות בין העמודות כמו שעשינו עם הפומלות, אם אנחנו נעביר את הנקודות למשבצות שבצד שמאל, אתם רואים יש משבצות סגולות שמסומנים עליהן איקסים, אלה הנקודות שאנחנו נעביר ל... עמודות של משחק אחד ומשחק שניים, אנחנו נגיע לקו אחד שהוא מגיע לגובה של חמש. עכשיו אתם תתרגלו. מה שאתם רואים כאן זה תוצאות המשחקים של קרמל בשנת 2018 בחודשים ינואר, פברואר ומרץ. אני רוצה שאתם תחשבו את הניקוד הממוצע של כרמל למשחקים בכל אחד מהחודשים. כדי שתעשו זאת אני מזכירה לכם את הדרך שלנו, אפשר למצוא ממוצע על ידי חישוב. מחשבים את הסכום של כל המספרים, זאת אומרת אנחנו צריכים לחשב את סכום כל הנקודות שקיבל כרמל במשחק, ואז אנחנו נחלק אותו במספר המספרים, זאת אומרת נחלק אותו במספר המשחקים. יש לכם שלוש דקות לעבודה, צאו לדרך. אוקיי, okay, אנחנו ממש בסיום הזמן. שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. יופי, אז בואו נבדוק ביחד את התוצאות. בחודש ינואר, סך כל הנקודות שקלה קרמל הוא 28. אם נחלק אותם ל-4, נקבל 7. מספר הנקודות הממוצע לחודש זה הוא 7. בחודש פברואר, סך הנקודות שכלה כרמל הוא 40. במהלך החודש היו חמישה משחקים, אז 40 לחלק לחמש שווה שמונה. מספר הנקודות הממוצע של כרמל לחודש זה הוא שמונה. שימו לב, יש כאן שני משחקים שבהם כרמל קיבל אפס נקודות. משחקים אלו לא משנים את סכום הנקודות שצבר, אבל הם עדיין משחקים שבהם הוא שיחק, ולכן יש לספור גם אותם כשמחלקים למספר המשחקים. בואו נעבור לחודש מרץ. בחודש מרץ, בכל אחד מהמשחקים, כלה כרמל תשע נקודות. כלומר, חלוקת הנקודות שווה מלכתחילה, ולכן הממוצע שווה לתשע. אז בואו נעשה רגע סדר ונראה מה למדנו היום. למדנו שאפשר לחשב ממוצע של מש... מספרים באופן הבא. מחשבים את הסכום של כל המספרים, ומחלקים אותו במספר המספרים. בין המספרים יכולים להיות מספרים קטנים ומספרים גדולים מהממוצע. לפעמים יכולים להיות גם מספרים שהם שווים לממוצע עצמו, ולפעמים לא. השיעור שלנו למעשה הסתיים, אבל עכשיו אני משאירה לכם משימה לתרגול, ואני רוצה להסביר את המשימה. שימו לב, לפני כן שתי משימות. במשימה הראשונה אנחנו ממשיכים את המשחקים של כרמל. יש לכם את ממוצע הנקודות של כרמל במשחקים לחודשים אפריל ומאי. עליכם לחשב את ממוצע הנקודות של כרמל בכל אחד מהחודשים האלה. במשימה השנייה, יש לנו את מש... שלוש משפחות שיצאו לקטיף של קלמנטינות, משפחת אילן, גלעד וברקאי, ועליכם לחשב מהו מספר הקלמנטינות הממוצע לילד בכל אחד מהם. שיהיה לכם בהצלחה, עבודה נעימה ולהתראות.